אלמוז'ור עבדו, מה נשמע? דרישת שלום פה משטרסבורג. אנחנו כל הזמן מדברים מקור חיים, זה בלי סוף. כי אתה מעיר אותו באמצע לילה, אומר לו מקור, אומר חיים. זה כן, זה נכון. אתה יודע, הרב דוב, אנחנו מאוד אוהבים לתת. מה שנתן לנו, אנחנו אוהבים לתת. אם הייתי יכול לבוא בעצמי להיות עבד במקור חיים, הייתי בא להיות עבד מקור. ממש. נתנו עכשיו לבית חב"ד, נתנו את כל החמוצים לכל השנה. הם מביאים הקוגל, וזה הרבה כסף, חיים. צ'רידי, תרנו מכונת אחר. וגם בכל הצד כל החלק הדרומי של הכותל, אנחנו תרמנו בדגם. וחשבנו מה אנחנו ניתן מקור חיים. ומכל מה שנתנו, אנחנו הכי המון ניתן מקור חיים. אם אני הייתי צריך לתת למקור חיים משהו באמת משמעותי. אבל הדבר הראשון שאנחנו עשינו, אני לקחתי צ'ק, אני כתבתי מיד 100,000 יורו. כתבנו ומחקנו. שכסף לא קונה. זה לא קונה. אלא שונת די ניגונים. כן, יש ביטוי שאומר שאפילו מיליונר הכי גדול בעולם לא יכול לקנות החור של הבגל. אבל... מה באמת משמח את הרב דוב? ואז החלטנו משהו הרבה יותר, אני... וואו, זה זה. אז אני, דניאל בן אבו, מקבל על עצמי בלי נדר. גם אני איתו. אתה מוכן? בלי נדר, להוריד את התפילין, לא לפני עלינו לשבח. בלי נדר, בלי נדר. אבל למה זה בלי נדר? בסדר, בסדר. ותאר לי תודה רבה. תגדילו תורה ותאדירו רע.